ערב טוב חברים, אנחנו כאן מול ביתו של שופט בית המשפט העליון יצחק עמית. הבסיס לתפקיד של שופט, ובמיוחד של שופט בית הנשיא משפט העליון, שהוא הסמל העליון לשלטון החוק, הבסיס הוא היושרה, האמון ביושרה הפוליטית, ביושרה שלו. כן, ניקיון כפיים. וכאן השופט הזה שעבר עבירות בנייה, הוא איבד את המוסריות שלו לבוא ולשפוט אחרים. לכן הוא חייב להתפטר מתפקידו, ואנחנו כאן, המחנה הימין, אנחנו נהיה פה כל יום שני מול הבית שלו עד שהבן אדם הזה יתפטר. זה עוד קלון למדינת ישראל, שאחד שעבר עבירות בנייה הוא הפך להיות נשיא בית המשפט העליון במדינת ישראל. ואנחנו נהיה פה עד שאנחנו נביא לפה לניקוי אורוות במדינת ישראל. כל האנשים האלה, 15 האייתולות האלה עם הגלימות השחורות שהשתלטו פה על המדינה ולקחו את הסמכויות של הממשלה, אנחנו ניקח את המושכות ונחזיר את זה לריבון, לממשלה ולכנסת.